אנחנו מצליחים להגיע למצב שבו אי השוויון בישראל ירד לצורה דרמטית, דרמטית, כן נכון, זאת עובדה, זאת עובדה, ואתם יכולים לבקר עם הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. אתה מסתכל על המגמה, אחרים מסתכלים על התוצאה. אבל אני תוהה לפעמים אם אנחנו פשוט חיים במדינות אחרות, במדינות שונות. יכול להיות שאתם לא חיים בארץ. בשנה האחרונה אני הלכתי ונכנסתי לשורה ארוכה של הוסטלים, מעונות, בתים לחיים, מוסדות רווחה, עשיתי שם ביקורי פתע, נכנסתי לשם מבלי להודיע, כולם כמובן מופרטים, כי אתם בעד הפרטה, אבל הייתם רק בעד הפרטה, בעד פיקוח, הליך, עזוב עכשיו הפרטה זה טוב או רע, לפקח על המוסדות האלה, מכם והלאה. בדקתי את הנוסחות התקציביות, מסתכלים על זה באמת דרך החור של הגרוש. זה כאילו משרד הרווחה בא ואומר, אנחנו עושים לכם טובה שאנחנו משלמים לכם מזכורת. העבודה הזאת היא לא ממש עבודה, אתם עושות את זה הרי מתוך טוב לב. ההוצאה של ישראל על חינוך, על חינוך, היא הכי גבוהה בעולם, ידעתם את זה? מהנמוכות שיש בחלוקה אז אני מספר לכם. ההוצאה האזרחית של ישראל היא הכי נמוכה בעולם. וגם שוק השכירות דומה יותר היום לג'ונגל, חברת הכנסת שפיר ניסתה לפחות לתקן את זה. אתם לא עשיתם בעניין כמעט דבר. אנחנו צריכים להסתכל על הדברים כעל מכלול. שיעור האבטלה הוא 4.1%, שלפני כמה שנים הוא היה בערך על 8%. אנשים שהם עניים, הם אנשים עובדים, אבל בתנאי העסקה שהם עובדים ובחלקי המשרות שהם עובדים אי אפשר להביא את התוכנית כסף. אני מאוד מזכיר את איך שרציתם לשנות את מצב העוני לפני שנתיים בחוק ההסדרים באמצעות שינוי מדד העוני. כמו להוריד את הקו שמסמנים בכנרת כדי להגיד שאנחנו בעצם לא יורדים מתחת לסף, מתחת לקו האדום. זה מה שאתם עושים.